תיאטרון התרבות בירושלים נפתח בתחילת השבוע מתחת להר. זה פסטיבל אומנות ציבורית חדשה, הפסטיבל הזה מתמקד בעשיית האומנותית במרחב הציבורי, ואחד מהחידושים שבו הוא שהתוכנית הזאת, לונדון את קירשבאום, מוטי וירון, היא למעשה חלל תצוגה של הפסטיבל. זאת אומרת שממש ברגע הזה יישובים עורכי הפסטיבל בירושלים ומחכים לראות סרטון וידאו ארט של ניר עברון, שיוקרן לראשונה ובאופן בלעדי כאן, ובעוד ממש שניות ספורות. הסרטון הזה, הכתבה של ניר עברון, נקראת בתפקיד, היא צולמה במסגרת פרויקט שביקש מאומנים מובילים לצלם כתבה חדשותית, אבל בשפה אחרת, שפה של וידאו ארט. הכתבה הזאת צולמה בעיר האוהלים. עיר האוהלים, למי שלא יודע, היא הוקמה במתחם נחל רביב שבנגב, אמורה לתפקד כמתקן קליטה למאגרי עבודה בדרום הארץ. השבוע החלה המסירה של עיר האוהלים הזאת לאחריות שירות בתי הסוהר, והנה העבודה כתבה של ניר עברון על בניית עיר האוהלים. באותה הזדמנות אנחנו נפרדים. תודה, מיקי. תודה לך, תודה לכם. צפייה נעימה. אנחנו מתחילים? מתחילים. אני שואל אותך, איך אתה ישן בלילה? אתה נשען לאחור ומשיב. אני ישן טוב. המצפון שלי שקט. אני שואל, איך מלמדים אדריכל בחמש שנים לתכנן שדות תעופה, בתי חולים, מבני ציבור, בתים פרטיים? אתה עונה, מלמדים איך לחשוב, לחקור, לתכנן. אתה מרכיב צוות מוכשר ויוצא לעשות את העבודה. אתה ממשיך. במקצוע יש הרבה יסודות שחוזרים על עצמם, ולרוב הם משעממים אותי. האתגר הוא לאזן בין דרישות הלקוח לתקנות ואילוצים תקציביים. אני שואל, מה מטרת התוכניות שפרוסות כאן לפנינו? אתה מצביע. בסרטוטים אני מארגן את כל הפונקציות שדורש הלקוח באופן שממזער את הדברים שאנחנו לא רוצים לראות. אני תמיד אומר, אין אידיאלי, יש אופטימלי. אני נותן את המקסימום במסגרת האילוצים. אני תוהה ביחס לתפקידו של האדריכל בעיצוב החברה. אתה קם ועונה. לאדריכלים יש בדרך כלל אגו גדול. הם מרגישים שהם הולכים מטר מעל הקרקע. אבל אדריכל טוב הוא חלק מתזמורת, שבה לכל אחד יש את התפקיד שלו, אותו הוא צריך לבצע. עליך להיות צנוע, ולא להתעסק באידיאלים או בבניית מצבה גדולה לעצמך. אתה מוסיף. תראה, באים אליי כי יודעים שאני יכול להפוך X ל-Y בזמן הקצר ביותר האפשרי. זה התפקיד של האדריכל. לבסוף, אני מעלה את עניין הקשר הסבוך בין אדריכלות, פוליטיקה והון פרטי. אתה משיב. אדריכל לא צריך לבדוק את המדיניות של ממשלה שאני ואתה בחרנו. לממשלה יש מדיניות שמתבטאת גם דרך פרויקטים שצריך להקים. שם אני נכנס לתמונה. אדריכלות תמיד הייתה קשורה לכסף גדול וכוח פוליטי. אבל אין לך מה לחשוב על זה יותר מדי. שמע לי. אם בחרת לעסוק באומנות, עסוק באומנות. השאר את הפוליטיקה לפוליטיקאים.